כולנו כאבנו את הכאב על מותו של סלומון טקה, השתתפנו במחאות, הרגשנו את הקרע. אנחנו רוצים להתחבר אל עם ישראל בארץ ישראל, אבל מבלי לשכוח את הזהות הייחודית שלנו. באמת המכינה הזו לבני העדה יכולה לתרום כל כך הרבה, אם האנשים ידעו באמת מאיפה הם מגיעים. שבת באתיופיה, אמא שלי שהיא מכינה את האוכל, שהולכים לבית כנסת שמתפללים, עושים קידוש. הקידוש הזה לא אחד שתיים משפחה עושים, אלא כל השכונה היינו אוכלים ביחד. זה החוויה שאני לא אשכח אותו. נשאלתי בשאלות על הזהות שלי, מה הסיפור שלנו, מה העלייה, מלא שאלות כאלה שאני זוכרת שאמרתי, אני לא יודעת כלום על העדה שלי, כאילו פתאום מצאתי את עצמי בפינה כזאת שאני לא יודעת מה לספר על המורשת. יש צורך להיכנס לחדר ניתוח. בחורים והבחורות נמצאים במשבר זהות, ויש צורך רגע להסתגר, לא ממקום של התנתקות מעם ישראל, אלא ממקום של רגע לברר את גודל המשבר, לתת לו את המענה הנכון, ואחר כך לצאת אל עם ישראל. המכינה זה בדיוק המקום של לבוא ולספר את הסיפור האמיתי של הקהילה שלנו. המסע, מה שעברנו כדי להגיע לכאן, את הגיבורים שלנו, אם זה הגיבורים שפרצו את הדרך לעלייה, והיכולת לשמור על הזהות היהודית שלך ועל מי שאתה במשך כל כך הרבה שנים, כמעט בלתי אפשרית. והעוצמות האלה שהמורשת שלנו מביאה איתה, זה מקום שלא מספרים עליו. מי שיוצאת לשירות צבאי מתוך מכינה, השירות שלה ייראה אחרת לגמרי. במכינה אנחנו מקבלים כל כך הרבה כלים שתורמים לנו אחרי זה גם לחיים וגם לשירות עצמו. מכינה בשבילך היא המכינה שבה לראשונה תיפגשי עם הזהות הייחודית שלך. זאת אומרת, לפני שירות צבאי או לאומי, ואת מחפשת לעשות שנה משמעותית, זה בדיוק המקום בשבילך. שנה שבה את תגלי את הכוח שבך ותיפגשי עם דמויות בקהילה שעברו בדיוק את אותו מסע כמוך. לאור ההצלחה עם המכינה לבנים, חיבור למורשת והזהות הייחודית של יהודי אתיופיה, נוצר ביקוש אדיר מצד הבנות, ולכן יש לנו בשורה בשבילך. הקמנו מכינה לבנות, מכינת בשבילך, שתיתן מענה ללימוד המורשת והזהות הייחודית של יהודי אתיופיה, וחיבור לעם ישראל והכנה משמעותית לשירות משמעותי.